לא היו ימים טובים לישראל כמו ט"ו באב ויום הכיפורים. הגמרא אומרת, לא היו ימים טובים, מה קרה? הגמרא אומרת, טוב, יום הכיפורים מובן. יום מחילה וסליחה לישראל. בסדר גמור. אבל מה היה בט"ו באב שבגללו כל כך, אתה אומר, לא היו ימים טובים לישראל? והגמרא מביאה שש סיבות. ארבע סיבות קל להבין. הם כולם קשורים לתיקון הקלקול שהיה בי"ז בתמוז ותשעה באב. למשל, נגזר על אבותינו שימותו במדבר, כלו מיתה מדבר. נחרבה בית הר, ניתנו הרוגי בית הר לקבורה. נחרב את המקדש, אז זה היום שמביאים עצים לבית המקדש. יש אפשרות לעלות לבית המקדש, וכן על זה הדרך. ויש דבר שצריך בירור, שזה אולי עיקר ט"ו באב ביום כיפור. המחולות, מה המחולות האלה קשורות לתיקון מה שהיה בי"ז בתמוז ותשעה באב? איך זה מתקן? זה לכאורה לא מתקן, זה שני דברים שונים, נכון? אז יש פירוש מעניין שאומר, המחולות האלה זה תיקון למחולות שהיו בחטא העגל. כתוב שכשמשה רבנו שומע בשמיים שהם עושים עגל, הוא לא שובר את הלוחות. הוא לוקח אותם עדיין בידו. הוא יורד יחד עם יהושע, והם שומעים מרחוק את הקולות, והם מדברים ביניהם, מה זה הקולות האלה? והוא לא שובר את הלוחות. גם כשהוא רואה אותם עושים עגל, הוא לא שובר את הלוחות. כשהוא רואה את המחולות, כשמשה רבנו אומר, מה אתם רוקדים? שבר את הלוחות. וכשהיה מתן תורה, לא רקדתם. אפילו בקריאת ים סוף לא רקדתם. אנשים רקדו, אתם לא רקדתם. עכשיו שיש עגל אתם רוקדים? זאת אומרת, הלב שלכם שם. אם הלב שלכם שם, שבר את הלוחות. והתיקון מה הוא? מחולות של קדושה. מחולות של קדושה. כן, אנחנו צריכים לרקוד בשמחה. אתה מניח תפילין? תרקוד. לובש ציצית? תרקוד. את מדליקה נרות שבת? תרקדי. בכלל, תפילת שחרית? חייבים לרקוד. זה לא אני אומר לכם מעצמי. אני שמעתי מאבא, אבא שלום שהיה אומר, אם אתה מרגיש טיפה עצבות בלב, תרקוד בברכות השחר. לא נעים לך? סגור את הדלת ותרקוד בתוך החדר. שור באחר בנו מכל... אתה יכול לשיר אפילו. וראיתי שהרבי מחב"ד כותב באחת השיחות, שאדם צריך להסתכל על הטוב שהשם משפיע עלינו ולרקוד, בלי שיגידו לו בכלל. רק מהסתכלות, תסתכל ותרקוד. איזה טוב השם, איזה טוב השם, המחולות האלה, הם מוחקים את המחולות שהיה בעגל. זה התיקון. ולכן ביום כיפור, זה נשמע אולי לא לעניין. בנות ישראל יוצאות לכרמים, מחוללות, בחור שנה עיניך, זה לא מתאים יום כיפור. זה התיקון. זה התיקון, התיקון הוא כך אנחנו מוחקים את הגדול שבחטאים של עם ישראל, חטא העגל, בשמחה של מצווה. זכיתי לגדול בבית של הרב אליהו, וראיתי כמה הרב היה שמח במצווה, ואנחנו כילדים שגדלנו בבית, כל המצוות היו בינינו חגיגה. ציצית, זה היה חגיגה, נטילת ידיים, הייתה חגיגה. לקום לסליחות בבוקר, בארבע בבוקר, הייתה חגיגה גדולה. תקיעת שופר, וואו, זה היה חגיגה. איך זה חגיגה? שואלים אותי, איך זה היה חגיגה? ללמוד גמרא עם אבא, זה היה זכות עצומה. והרבה מורים אמרו לי, כבוד הרב, אנחנו לא מבינים. יש לנו הרבה תלמידים, זה דבר קשה להם, זה עול עליהם, זה זה. אמרתי להם, אם הייתם רואים את השמחה של הרב כשהוא לומד, והיה מדבק. אתם רוצים גאולה?
התחילו לרקוד. לרקוד ויסיסו בשמחה. שמחה של מצווה. זה ממש התיקון לגלות תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך. בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. חס ושלום, ועבדת את אויביך. והתיקון, שמחה וטוב לבב. עבדו את השם בשמחה, כי בשמחה תצאו מהגלות. חזקו ואמצו. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.